פרשת פואד בן אליעזר. שנתיים לפני שפרשתי לפנסיה ב-2014, כן, ב-2012, הגיע אליי מסמך יוצא מגדר הרגיל, והוא טופס העברה בנקאי על העברת 1.5 מיליון שקלים מאיש עסקים מחשבון בשוויץ לחשבון של פואד בן אליעזר. היות וזה חבר כנסת ושר לשעבר, זה גורם בכיר מאוד. באותו שלב, מה שניתן היה לעשות זה היה בדיקות ראשוניות במעטפת. עשיתי כמה בדיקות מודיעיניות ופנימיות בתוך היחידה, ואני עם ראש היחידה, תת ניצב זיו אגמי כהן, נכנסנו לדווח לראש להב 433. יאח"ה הייתה כפופה ללהב 433. עכשיו, זה היה פעם יחידה שאני דיווחתי ישירות לראש להב. אני אף פעם לא דיווחתי בשום פרשה לראש להב, שהיה את ניצב מני יצחקי, והמשכתי את הבדיקות. כעבור פרק זמן מסוים, בעודי מסכם סיכום ביניים את התיק, זה היה תיק מודיעיני, מה שאני המלצתי, זה היות וזה ממש ידיעת זהב, היה לנו טופס העברה הבנקאי, אני המלצתי להמשיך את הבדיקה, כי אי אפשר היה דבר כזה לקנוס, חייבים להמשיך לבדוק, זה מה שאני המלצתי. עכשיו, מה שקרה, ראש היחידה החליטה לסגור את התיק בלי לדון איתי, שזה די חריג. מה שמה? את ניצב זיווה אגמי כהן. משטרה במסגרת שיתוף הפעולה מעבירה את המידע לרשות המיסים, שהיא תטפל בהיבט של מס הכנסה. כעבור שנתיים, באפריל 14, השתחררתי לפנסיה. חודש אחרי השחרור שלי, פואד, נמסר בתקשורת שפואד, הציע את המועמדות לנשיא המדינה. אני חודש פנסיונר. אני מקבל טלפון בהול מקצין, באגף במטה הארצי של המשטרה, והוא אומר לי כדבר הזה, יום אחרי שפואד הודיע שהוא מועמד. משה, אתה קיבלת מידע שפואד קיבל כסף מאיש עסקים? אני רוצה להגיד לך שאני כמעט חשבתי שנופל מהכיסא. אמרתי לו, תקשיב טוב ידידי, קודם כל אני חודש פנסיונר, הוא אומר, לא ידעתי. אני קיבלתי לפני שנתיים את המידע על העברת הכסף משוויץ, 1.5 מיליון שקל, בסוויפט. זה היה בדולרים 400,000 דולר. וראש היחידה המליצה לגנוז את התיק. עכשיו הוא אמר לי כדבר הבא, תקשיב משה, פואד מועמד לנשיא המדינה, במטה הארצי יש פאניקה, כי הרי לא, אי אפשר שאדם יהיה מועמד לנשיא המדינה כשיש מידע שהוא קיבל כסף מאיש עסקים. זה צריך לבדוק את זה. עכשיו, למה זה כל כך חמור? אני אסביר. כשסוגרים תיק לאיש ציבור, סוגרים תיק, החליטו לא לבדוק, גם אז חייבים להעביר את המידע הזה, חבר כנסת ושר לשעבר, ליועץ המשפטי לממשלה. רק הוא מוסמך לסגור את התיק. או להורות, גם לפתוח בחקירה גלויה נגד איש ציבור, רק היועץ המשפטי לממשלה מוסמך. המשטרה בלי אישור של היועמ"ש לא יכולה לפתוח. ואז הוא אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, תקשיב, הגיע החומר לפני שנתיים, סיפרתי לו את הכל. ואז הוא אמר לי, איפה התיק? אמרתי לו, תקשיב, אני חודש גמלאי, התיק ביחידה, תפנה ליחידה. אליי לא פנו יותר. עכשיו, התחילה החקירה. מה שקרה, הרי אני אמרתי קודם שאני עברתי עם סגירת התיק פרפרזה מודיעינית לרשות המיסים. מי שעדכן את היועמ"ש על העברת החומר לרשות המיסים, ראש אגף החקירות ברשות המיסים. והוא בא לוויינשטיין ואמר לו, תקשיב, אני לפני שנתיים קיבלנו מידע מהמשטרה שפואד קיבל עליו השלום, קיבל 1.5 מיליון שקלים. ואז ויינשטיין התעצבן ופנה למשטרה, איך? מה קרה? בקיצור, התחילה החקירה. אני עקבתי בתור גמלאי, החקירה התקדמה מהר מאוד, הגישו כתב אישום. למה גנזו, לא עשו את החקירה? לימים, אולי באותו זמן לא ידעת, אבל לימים מתברר לך. למה גנזו, לא חקרו? אורי, זו שאלה שאני שאלתי את עצמי גם, אבל אבל אני תכף אני אעמוד על העניין הזה, ברור שזה יפתיע אותי. יש לנו ידיעת זהב, ראש היחידה סגרה את התיק בסיבה של היעדר תשתית ראייתית, שזה בכלל לא נראה לי. מה זה תשתית ראייתית? ברגע שיש לי טופס העברה בנקאית,
שאיש עסקים פרטי מעביר לחבר כנסת ושר לשעבר סכום כזה, בוודאי שצריך לפתוח בחקירה. חכה, אני על זה, על זה, על זה, על זה, תכף אנחנו נדבר עוד. החוקרים התקדמו מהר מאוד, הגישו כתב אישום, לימים פרויד נפטר ב-2016. עכשיו אני, ב-2016, חולף הזמן, הגישנו כתב אישום, אני ניגשתי, בשלב ראשון, ואני עבדתי פעם לפני המשטרה במשרד מבקר המדינה, כתבתי דוח, אמרתי, אני אפנה למשרד מבקר המדינה, שעשה פה בדיקה. ופה מתחילה האכזבה הראשונה, אני ניגשתי ראשת אגף בירושלים, שהיא עושה ביקורת על המשטרה, על הוצאה לפועל, על מס הכנסה, נפגשתי, השארתי דוח, ופה קיבלתי מים, מקלחת מים קרי, והיא אמרה לי דבר כזה, תקשיב, עד שאנחנו נגיע ליועץ, זה תהליך ארוך וכולי, וחוץ מזה זה חומר ישן וזה, ומה, ואולי נעשה ביקורת מערכתית, אמרתי לה, תקשיבי טוב, אני מספר לך ממקור ראשון דבר כל כך חמור, ואת אומרת לי נבדוק, וגם אמרה לי עוד דבר שדי קומם אותי, והוא, גם אם נעשה ביקורת, לא נעביר את הממצאים לציבור, אלא למשטרה. אמרתי, מה פתאום? הרי אני עבדתי בבקר המדינה. ממתי אתם עושים ביקורת ולא מעבירים לציבור את הממצאים, אלא למשטרה? בקיצור, אורי לא יצא מזה כלום. לא עשו כלום. אבל אני לא הסתפקתי בזה. עכשיו, אני אמרתי לעצמי, אני חייב להגיע למשרד המשפטים. משרד המשפטים הוא עומד בצמרת אכיפת החוק. מה זה משטרה? אפילו שאני גמלאי, אני לא אשתוק על זה. לפני המשטרה, יש פה עניין, למה זה נגנז על ידי מבקר המדינה? גם זה צריך לבדוק. ואני התקוממתי על זה, בוודאי, גם זה צריך לבדוק. ב-2016, פה מתחיל, אני מספר לך את זה כמו סרט מתח, תכף אתה תשמע איך דברים התפתחו. אנחנו מדברים על המחדל המודיעיני במלחמה הזאת, תכף אתה תראה איזה מחדלים פה. מתקיים בכנסת דיון חשוב מאוד, בוועדת הפנים של הכנסת, שכותרת הדיון, החזקת חומרי מודיעין על אנשי ציבור, שזה דבר מאוד רגיש. מדוע התקיים דיון? הדיון הזה מתקיים בעקבות מה שפורסם בתקשורת, אינני יודע אם אתה זוכר, הדלפת מסמך יצחקי. אתה זוכר את הסיפור הזה? כן. מה היה מסמך יצחקי? מסמך יצחקי, הוא נכתב, כינוי על שם ראש אגף, מני יצחקי שבזמני היה ראש לה, והתקדם לראש אגף החקירות. בזמני ראש אגף החקירות, יואב סגלוביץ' כבר עזב לפנסיה, הוא היום במפלגת יש עתיד. על כל פנים, המסמך הזה, הוא היה מסמך רגיש מאוד. מדוע? הוא הכיל את כל החשדות לכאורה, שיש בכל יחידות המשטרה הארציות, על חברי כנסת ושרים. אתה מבין? על הטופ של הטופ. המסמך הזה הוא דלף לתקשורת, ולכן התקיים דיון בוועדת הפנים בכנסת. בדיון הזה משתתפים המפכ"ל רוני אלשיך, וראש אגף החקירות מני יצחקי. אני רואה את כל הדיון בטלוויזיה, בבית. במהלך הדיון, שואלת חברת הכנסת מיכל רוזין, יש לראות את המפכ"ל אלשיך, שהוא לא היה בזמני, ואת מני יצחקי. היא הפתיעה אותם, אמרה, רבותיי, מה קרה בפרשה של פואד בן אליעזר, שהיה לכם מידע על קבלת הכסף של 1.5 מיליון שקל, ואתם גנזתם את התיק. גם המפכ"ל אלשיך וגם מני יצחקי שוטקין, מי שהוציא את האקדח המעשן, דיברו, נאמר אחר כך שמסמך יצחקי חובר כמסמך בקרה, שיהיה לה פיקוד לדעת איזה תיקים לא מטופלים וכן מטופלים. אבל אז מי שהוציא את האקדח המעשן, ופה מתחילה ההתפתחות המעניינת, זה רז נזרי, שהיה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. הוא בתשובה לשאלה אומר, שמסמך יצחק יחובר בעקבות התקלה בהעברת הדיווח בסיפור של פואט. אמרתי, או, זה הזדמנות לבוא, להגיע אליו, למשנה ליועץ המשפטי לממשלה. איך אני אגיע אליו? אכתוב מכתב? ויכולים לזרוק את המכתב לפח. אמרתי, אני חייב להיפגש עם חברת הכנסת מיכל רוזין.